שלום אהובות ויקרות, כל כך שמחה שחזרתן אלינו. אנחנו נמצאות היום בתוכנית הרביעית של שיטת הלימוד והמודעות, ניצחתי ואנצח. מחכה תוכנית מהממת ומיוחדת מאוד שהכנתי עבורכן. נא להכין מחברות וכלי כתיבה כבר מעכשיו, לגשת, להביא את כל מה שצריך. יש לכן בהחלט הרבה מה ללמוד היום והרבה מה לרשום היום. ואני לגמרי מבטיחה לכן שהיום אתן עומדות לצאת מהשידור, מהתוכנית שלנו, עם כמה תובנות וכמה כלים מאוד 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 חשובים להמשך הדרך שלכן. אז בזמן שאתן הולכות להביא את כלי הכתיבה, אני רוצה לומר תודה ענקית לכל הנשים שמקשיבות לתוכנית. תודה על הפרגונים ועל הפידבקים ועל החום שאתן מרעיפות ועל המילים החמות שלכן. ואין ספק שזה נותן את הכוח הגדול להמשיך ולקיים ולעשות את השליחות הענקית הזאת, שבה אני מעניקה לכן את הידע משנה החיים ומשנה המציאות של שיטת ניצחתי ואנצח. אז מה בעצם מחכה לנו היום בתוכנית המיוחדת שלנו? היום אנחנו הולכות ללמוד כיצד לייצר ניסים בחיים שלך. כן? מאוד מאוד פשוט, כמו שזה נשמע, תכף ניכנס פנימה, גם תבינו שזה מאוד פשוט בעשייה של זה, אחרי שמבינים את הכלים. אנחנו היום נלמד איך לייצר ניסים. עכשיו, כשאנחנו לוקחות את המילה נס, אני רוצה להגיד לכם שזה לא דבר תילאי, וזה לא דבר מופשט, ואנחנו לא עוסקות כאן באיזשהו דבר שמאוד קשה להגיע אליו, וליישם אותו, ולקבל אותו לתוך מציאות החיים. אני, בנות, חיה את החיים שלי רק על סמך ניסים שאני מקבלת, שאני מייצרת, ושאני בוראת במציאות החיים שלי. ובצורת חיים הזאת מתנהלות כל אנשים שאני מלווה, ומתנהלים כל תלמידי ותלמידות המדרש שלנו, המדרש לפנימיות הנשמה. בהנחייתו של מורי יצחק ישראל שמרון, מייסד וכותב השיטה. אנחנו פשוט חיים את החיים שלנו במציאות שהיא אחרת. מציאות אחרת זה בעצם להבין את הכוח ואת המפתחות, להבין אילו מפתחות רוחניים קיבלת בחיים שלך כשירדת לזה העולם, שאם תשתמשי בהם בצורה הנכונה והראויה, את בעצם יכולה לזמן כל שתחפצי לחייך. על זה נדבר היום. אז אני מאמינה שאתן כבר יושבות עם המחברת, עם כלי הכתיבה ליד, ואגב אני גם אציין כאן שאני מאוד מתרגשת מהתגובות שאני מקבלת, שאנשים ממש רושמות את כל השיעורים, ואפילו מקשיבות שוב ושוב לשיעורים, וממש רושמות כל מילה. אז זכיתן באמת בגדול, ככל שהידע יהיה מונח אצלכן בתוך המחברות, תוכלו, הוא יהיה נגיש שלכן, תוכלו כל פעם לגשת למחברת, וכל פעם פסקה אחרת, או עמוד, או כלי אחר, יאיר את עיניכן. אז אנחנו מתחילות, מוכנות? בואו נצא לדרך. אנחנו נפתח בדמיון מודרך ממש קצר. אתם תצטרפו אליי עכשיו. אני אבקש מכן לעצום את העיניים, רק להקשיב למילים, רק להקשיב למוזיקה שאני אשמיע לכן. אני הולכת להגיד כמה מילים מאוד חשובות, שהן בעצם המילים המנחות בדמיון המודרך שנעשה כרגע, בתפילה שנעשה כרגע. אני רוצה שבתוככן, פנימה עם עצמכן, אתן יכולות גם בקול, זה בסדר גמור, אתן מוזמנות לחזור אחריי ולהגיד את המילים שכרגע אני אומר בזה הדמיון המודרך. מוכנות? אז בואו נעשה ככה, עיניים עצומות, בואו תרפו קצת את הגוף, מוזמנות לנשום קצת נשימות עמוקות, להרגיע עוד טיפה את הגוף. נשימות עמוקות, אנחנו מכניסות אוויר, משאירות את האוויר בתוך הבטן כמה שניות, ומוציאות בקול.
כל הכבוד. לא לחשוש, עיניים עצומות. בואו תנסו קצת להתמסר יחד איתי לתוך התהליך. אתן לא לבד, אני נמצאת איתכן בתהליך. לאחרונה אני שואלת הרבה, מתי אראה ניסים גלויים בדרכי? מתי אראה שינוי של מציאות ממש בחיי? ומתי אזעק בהודיה, תודה על ששיניתם לי את היום שיאיר למחר. לאט לאט אני מתחילה להבין שאני חיה את חיי על סמך הניסים שנשלחים בכל יום כבריאה חדשה בדרכי. ואלו הניסים נשלחים כסימנים, מדברים דברי אמת חיים ומגלים לך כמה את אהובה בזה העולם, ואיך כל מוצא פיך ואיך כל בקשה הנשמעת ברחשי ליבך או יוצאת בדיבורך מקבלת את התשובה, את הסימן, כי השליחים והסימנים בכל יום ובכל רגע נשלחים. היום אני כבר יודעת ומבינה ומתחילה אף להבין יותר ויותר שישנה הנהגה רוחנית וממשלה רוחנית עליונה, והם מנדבים את מציאות חיי. ומה אני נדרשת לעשות? אני פשוט נדרשת להאמין. להאמין בטוב, להאמין באמונה, להאמין בי, להאמין ולגלות ולדלות בכל יום את כל היופי שטמן בי הבורא יתברך. נכון, יש לי ייחוד ויש לי ניגון, ובכל יום שאני קמה אל מסע החיים, עליי לדלות את הגילוי שלי, את הייחוד שלי. ולפעמים אני שואלת, איך זה שיש אנשים סביבי שמתקשים כל כך להאמין בניסים וקוראים לנס יד המקרה או יד המזל? ומה עליי לומר כדי לעורר את אותם האנשים הנמצאים בסביבתי ולומר להם, אורו קומו, ראו את אין סוף הטוב ואין סוף הניסים הנשלחים בכל יום כסימנים וכתשובות בדרככם. אז אמרי כך לאוהבייך, למדו את עצמכם לשחרר את השליטה שאתם מדמים ומדמיינים שיש לכם איזו שהיא אחיזה ושליטה במציאות חייכם. כי ביום בו מתמסר האדם לפני בוראו ופותח בפניו את ליבו, מחזיר לו הבורא אהבה פי 2 ופותח לו צוהר לאור גדול שיורד בכל יום מחדש. פתח גדול ומואר, ממנו יורדים ועולים מהעליון לתחתון ניסים גלויים בכל רגע ממש. ובזו הנקודה בה את מתמסרת ומגלה את אמונתך, נוצר חלל פנוי בתוכך, וזה החלל מאפשר הוא את יצירת הניסים המתגלים בעולמך. ואת יודעת היום לומר שאין רגע שהוא לא נס, ואם תרצי לראות עוד ניסים, פשוט תבקשי, פשוט תרצי,
פשוט תאמיני שיש הנהגה, ויש בורא שברא את העולם, ובטוב רחמיו וחסדיו, הוא ישלח ושולח לך את כל אשר את צריכה. ובכל רגע נשלחים פתחים של ניסים, ואת תגידי היום, נס הוא השגחה פרטית מדויקת, שמאיר כפנס ומסמל לי מהו הנתיב שעליי לצעוד בו בבטחה. מהיום את תספרי לכולם כיצד את חיה את חייך, לא בדרכו של הטבע, אלא בדרך ההשגחה. ובכל יום, כשתפקחי את עינייך, אמרי, אני אישה פשוטה, שחיה את חיי, מתוך הניסים המאירים את ליבי ואת דרכי. אז יצאתי לגלות מה הם ניסים, ומהו הטוב שיורד בכל יום, ומונח באהבה גדולה בפתח דלת ביתי. וכל מה שעליי לעשות, זה פשוט לפתוח את הדלת, ולהרים ולהחזיק את אין סוף השפע, ואת אין סוף הטוב שקיבלתי באהבה גדולה. אמן ואמן. ולאט לאט אנחנו חוזרות, בנות. לאט לאט תפקחו את העיניים. אני ממתינה לכן בסבלנות. תשובו ובואו נתחיל את השיעור. אז אנחנו הולכות ללמוד כמה כלים, כפי שציינתי בתחילת השיעור, על איך אנחנו מזמנות נס לתוך מציאות החיים. אז הכלי הראשון שאני רוצה שתכתבי נקרא יצירת חלל פנוי. ואני מסבירה. על מנת לברוא בחיים שלנו את המציאות שאנחנו רוצות, אנחנו צריכות ליצור מקום בכלי הפנימי שלנו שיכיל את אותו השפע ואת אותם הניסים שאנחנו רוצות לזמן לתוך החיים שלנו. אם זו פעם ראשונה שאת שומעת את המושג כלי, אז אני אסביר במיוחד עבורך. בעצם כשכל אחת ואחד מאיתנו ירד לזה העולם, הוא ירד עם כלי. לא רואים אותו בעיניים גשמיות, אבל כן רואים אותו בעיניים רוחניות. ומהו הכלי? הכלי הוא בעצם סוג של מבנה שאמור להכיל ולצקת ולהחזיק בתוכו את כל השפע שאנחנו מבקשות. אהבה וזוגיות וילדים ופרנסה ושמחה ורפואת הנפש ושלווה. כל מה שאת רוצה צריך להיכנס לתוך הכלי שנקרא מבנה. ממש תדמייני כלי. את יכולה לדמיין כלי קערה או איזשהו ספל, ממש תדמייני כלי. עכשיו, מה העניין בכלי הזה שאמור להכיל את כל השפע שלי? הסוד, בנות, הוא שהכלי צריך להיות פנוי וריק כדי להכיל את כל השפע בתוכו. דוגמה. אם ניקח כלי ונקרא לו אקווריום, והאקווריום מלא במים עד למעלה, אין בו שום טיפת מקום. מה יקרה ברגע שאני אכניס איזשהו חפץ, איזושהי אבן קטנה ואני אזרוק אותה לתוך האקווריום? נכון, כל המים פשוט ישפריצו החוצה וייצאו מן הכלי. אנחנו לא רוצות שזה יקרה בתוכנו.
אנחנו רוצות לבנות כלי יציב וחזק, שהשפע יוכל להיכנס בפנים ונהנה ממנו. אז מה בעצם הבעיה? אצל חלק גדול מאיתנו, הכלי באמת תפוס, כמו המים באקווריום, שבעצם מכסים אותו עד הקצה עד למעלה. רבות מאיתנו בעצם חיות את חייהן מבלי לדעת שהכלי שלהן עמוס ותפוס עד גובה הכלי למעלה בקצה. פשוט אין מקום בכלי כדי שיכיל משהו חדש, נס, התחלה חדשה, שפע שייכנס. וממה בעצם הכלי שלנו יכול להיות כל כך עמוס כדי שלא ייכנס איזשהו שפע וירד לתוכו? אני אתן לכם את התשובה. התשובה היא נמצאת במחשבות שלנו. ככל שהמחשבות שלנו עמוסות יותר, טורדניות יותר, אובססיביות יותר, הכלי שלנו פשוט עמוס. אנחנו מדברות כאן על תדרים ועל אנרגיות. אם המחשבה שלי עמוסה ואין לי שקט, ואין לי מנוחה, וכל היום אני טרודה, וכל היום אני עסוקה, במה יהיה? באיך יהיה? בלמה? במתי? בלמה אצל ההיא ככה? ובלמה אצל ההוא ככה? הכלי שלי יהיה פשוט מלא עד אפס מקום, בגלל עודף מחשבות זרות ומיותרות. ככה אנחנו בלימוד מגדירות מחשבות שאין להן מקום בתוכנו. שבמקום להועיל ולעזור, הן מעייפות ומתישות ותופסות את החלל הפנוי של הכלי, ושום דבר לא יכול בעצם לרדת ולהיכנס אל כלי פנימיותנו. עכשיו, כדי שנס ירד, צריך לפנות לו מקום. החלל בכלי צריך להיות פנוי. אני אחזור שוב ואני אגיד, ממש תחזיקי כוס עכשיו יחד איתי, תמלאי אותה במים עד למעלה. האם תצליחי לצקת עוד משהו לתוך הכוס? בוודאי שהתשובה היא לא. ככה לא יהיה ניתן לברוא תהליכים חדשים בתוך החיים. כדי שנזמן ניסים, החלל שבנו צריך להיות פנוי. הכלי צריך להיות פנוי, והחלל שבתוך הכלי צריך להיות פנוי. תחזיקי את הכוס. קשי לכיור, תשפכי את כל המים בכיור. עכשיו, יש לי בשורות משמחות עבורך. יש מקום בכלי. אפשר יהיה לצקת אליו ניסים ובריות חדשות והתחלות חדשות ושפע וכל מה שרק תרצי. וככה מתנהלים החיים שלך מבחינה רוחנית. אני רוצה שתביני שהכלי הראשון עוסק בלפנות את הכלי. שהכלי לא יהיה עמוס, שהתדר בו לא יהיה עמוס. אומר הבעל שם טוב, ישים לב האדם, היכן נמצאות מחשבותיו. אם הכלי שלי עמוס במחשבות טורדניות ומעייפות, ומה יהיה? בנות, אין מקום בכלי. גם אם תרצי, בכל מאודך, להכניס משהו חדש לבפנים, זה פשוט לא יקרה. וכשאנחנו מדברות על זימון, לזמן ניסים, אני רוצה לזמן אותם בצורה הראויה והנכונה וליהנות ולהתפנק על הנס. אז עושים את זה בצורה נכונה. הכלי הראשון, להבין שעליי ליצור כלי שהחלל בו יהיה פנוי. מכאן נעבור לכלי השני, שמדבר על עודף המחשבות שנמצאות בתוך הכלי. וניתן שם לכלי השני. בואי, את מוזמנת לרשום במחברת שלך. מוכנה? סדר בעולם המחשבה. הכלי השני, אני אחזור שוב, נקרא סדר בעולם המחשבה. יש שני סוגים של מחשבות.
יש מחשבות טובות, מפרות, מחשבות של אמונה, של מסוגלות, של מימוש, של הגשמה, של אני יכולה. נכון לא קל, נכון מאתגר, אבל אני אנצח את הקושי, אני אנצח את האתגר. ובצד השני של המתרס יש את אותן המחשבות שדיברנו עליהן לפני כמה רגעים, מחשבות זרות ומחשבות מיותרות. כן, אני רוצה שתרשמי במחברת שלך סוג שני של מחשבות, נקרא מחשבות זרות ומיותרות. ואני גם כן אתן הסבר ואת מוזמנת בעצם לרשום אותו. מחשבות מיותרות, כשמן כן הם מיותרות. ככל שהן נמצאות בתוכנו, הן תופסות את החלל ועושות לנו רק נזק בתוך החיים. כי הן מיותרות. בואו ננסה קצת לזרוק כמה דוגמאות לסוגים של מחשבות מיותרות שאנחנו מכירות. אני אתן דוגמאות, אם יש לכן, לרשום. זה הזמן לרשום. תעשו יחד איתי תוך כדי השיעור עבודה פנימית. דוגמאות למחשבות מיותרות, מחשבות של ספק, מחשבות של דאגות, מחשבות של חרדות, מחשבות של פחדים, תסכול, ייאוש, דיכאון, מראה שחורה. למה זה קורה לי? מה יהיה איתי? מתי דברים יזוזו, ישתנו, ייראו אחרת במציאות החיים שלי? כל המחשבות האלה שמנינו כרגע, כולן הן מיותרות. למה? את בוודאי יודעת שהמחשבות האלה גורמות לך לא אחת לאובססיה במחשבה, לחוסר מנוחה במחשבה, להיחלשות גופנית. תדעו בנות שהרבה מאוד ריבוי של מחשבות רעות בתוכנו, ממש בקלות, מביא להיחלשות פיזית של הגוף, לחולאים בתוך הגוף. דכדוך, מצבי רוח קיצוניים, חוסר שקט, דיכאון. כל התוצאות האלה, ההשלכות האלה, נובעות מאותן המחשבות המיותרות שבחרתי במודע להשאיר אותן בתוך החלל, בתוך הכלי, ואפשרתי להן לתפוס מקום בתוכי. עכשיו, מה הדבר הכי קיצוני ומפחיד שקורה כאן, תשאלו אותי? אותן המחשבות המיותרות, זורעות, דמיונות, אין סוף. מכירות את זה שאתן רואות ממש תסריט בתוך המחשבה? ממש הפכת להיות הבמאית של עצמך, המפיקה של עצמך בתוך הראש. את כבר ראית מה הוא אמר ואיך הוא אמר ואיך זה נגמר ברע וטי. אנחנו מייצרות תסריט שלם במחשבה שלנו, כשאנחנו נשלטות על ידי המחשבות הרעות המיותרות האלה, ובתסריט אין דברים טובים בנות. בתסריט אני רק רואה איך הרע מכל עומד בפתח דלת ביתי. ולכן אני רוצה שתביני. כדי לייצר את הניסים, יש לנו כלי, הבנו. הכלי אמור לצקת לתוכו את הנס, להכיל את הנס, להכיל את השפע, להכיל את הטוב. אבל התנאי הוא שהכלי יהיה פנוי. אם הוא פנוי מעודף מחשבות מיותרות, יהיה בו מקום. אז מה עושים? אני רוצה שתתחילי לעשות מעין יומן מעקב, ממש בכתיבה. זו הנחיה שאני נותנת לבנות שלי, לתלמידות שלי כאן בשיעורים. זאת הנחיה שבמשך שנים רבות עבדתי על פיה. לי יש ערימות של מחברות של עבודה פנימית, מגיל 18 בכתיבה. עבודה פנימית בכתיבה היא חלק בלתי נפרד מהחיים שלי, ואני ממש רוצה להעביר את ההנחיה הזו אליכן. זו ממש הצלה. ברגע שאני עושה עבודה בכתיבה, ממש מעין מעקב, יומן מעקב מחשבות, תקראי לזה ככה. כל יום תעשי טבלה יומית, תרשמי את אותן המחשבות הטובות, המפרות של האמונה, של המסוגלות, של הכוח, של הטוב שיש בחייך. תעלי אותם על הכתב, תתני להן מקום, תהי יותר מודעת אליהן. ובצד השני של הטבלה, כל מחשבה מיותרת, של פחד, של מה יהיה, של דאגה, שמשתרשת לתוכך במהלך היום, אני רוצה שתעלי אותה על הכתב.
כל יום תעשי מעקב. ובסופו של כל יום, אני רוצה שתשאלי את עצמך, האם יש אמת בכל אותם הפחדים שמבשרים לך על הרע מכל? האם יש בהם אמת? בואי, תזכרי על סמך ניסיון החיים שלך, על כל אותם הפעמים שפחדת. ומה גילית? נכון, שאין בפחד אמת. על כל אותם הפעמים שדאגת. ומה קרה בסוף? תספרי לעצמך. נכון שבסוף כמעט הכל הסתדר, גם עם דברים שלקח להם יותר זמן. הכל תלוי במרחבי הזמן של התיקונים שאנחנו עוברות, כך או כך. כל מה שדאגת עד היום, באמת? האם באמת הייתה לך כזו סיבה גדולה? לשאוב את האנרגיות והכוחות ולדאוג ולא לישון בלילות? אני מאמינה שהתשובה כבר מונחת ממש עכשיו בתוכך, בתוך מחשבתך. אז כאן אני שולחת אותך לעשות את העבודה של מעקב יומן המחשבות. בכל יום רשמי את המחשבות הטובות, תני להן כוח בתוכך. המחשבות הטובות בונות את הכלי. הן עושות אותו שיהיה מוכן להכיל את הטוב שאת רוצה שירד לתוך עולמך. והמחשבות הזרות, כל יום לרשום אותן בנות. למה? כי רק דרך הכתיבה תלמדי לזהות את אותן המחשבות שמחלישות ומורידות ומקטינות ומושכות את כוחך מטה אל מקום של אי אמונה בעצמך, אובדן אמונה בעצמך. ואף אחת מאיתנו לא רוצה להיות במקום הזה. קיבלנו הזדמנות לחיות את החיים. בואו ננצל אותם בצורה הטובה ביותר. יש סביבך את כל הידע שאת רק צריכה. בואי, תיקחי אותו, תעשי עבודה. ואני אומרת לך שאת תראי איך מציאות החיים שלך משתנה. אנחנו עוברות עכשיו אל הכלי הבא שלנו, אחד האהובים ביותר עליי. בואי נחזור בחזרה אל המחברת, קחי את העט בבקשה. הכלי השלישי נקרא שלום לשאלות למה ומתי. אני אחזור פעם נוספת שתרשמי. שלום לשאלות למה ומתי. אז בואי נסביר את הכלי המדהים הזה. בעצם, אם יש שאלות שלא נותנות לנו מנוחה ומעסיקות אותנו ותופסות את האנרגיה ואת החלל הפנוי שבתוכנו, אלה הן השאלות של למה ומתי דברים יקרו, יזוזו וישתנו. תכף אני אלמד אתכן מהי שאלת השאלות הנכונה, אבל נתחיל עם השאלות שתופסות את המקום בכלי. שאלות שכשאני מתעסקת בהן, אני לא מתקדמת לשום מקום. בואו נתחיל עם הלמה, היא בין האהובות עליי. כשאני שואלת למה הדברים קורים לי כמו שהם קורים לי, אבל למה? למה פיטרו אותי מהעבודה? למה הפרנסה לא בשפע רב? למה אני עדיין לא בזוגיות? למה זה קרה לי? אני רוצה להסביר לכם קודם כל, שכשאת שואלת למה, את כאילו יוצרת מעין וקום בתוך הכלי שלך. למה זו בעצם הטלת ספק במציאות? עכשיו, אם אני נמצאת במקום של אמונה, או רוצה להאמין, או כבר נמצאת שם, אני לא מטילה ספק במציאות. אני באמונה שיש לי השגחה פרטית ומדויקת. אין דבר הקורה ביד המקרה. ואם ככה דברים היו צריכים להתגלגל ולהסתובב, כנראה שיש להם סיבה ממש טובה, אבל לא בטוח שיש לי את הכלים לראות ולהבין את הסיבה. אני יכולה לספר לכם שאחת הסיבות לזה שבעצם בנות מגיעות ללמוד בכל הארץ, בכל כיתות הלימוד שלנו, את שיטת ניצחתי ואנצח, זה כדי ללמוד, להבין את הנסתר,
את מה שמאחורי הווילון. לתת לעצמי תשובות. להבין את התיקונים שאני עוברת. כי כשמבינים, כל השאלות נעלמות. כשאני מבינה למה אני עוברת את מה שאני עוברת, אין לי צורך להתעסק בנבירה ובשאלות, ובשאלת שאלות בלתי פוסקת, כי יש לי פשוט תשובות בידיים. בנות, שאלת הלמה אין בה תשובות. הלמה גורמת להטלת ספק במציאות. שאלת הלמה לא מניבה אף תוצאה ברוכה, אלא מחלישה אותך אנרגטית. ויותר מזה בנות, שאלת הלמה מביאה אותך בקלות אל מקום של רחמים עצמיים, קורבנות ומסכנות. אנחנו לא רוצות להיות במקומות האלה. ממש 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 לא. אז במקום לשאול למה ואיך זה קרה לי, ולכאוב על עצמך ולרחם על עצמך, אני רוצה לתת לך את השאלה הנכונה. והיא פשוט מדהימה. היא משנה חיים השאלה הזאת. מוכנה? אוקיי. בואי תרשמי במחברת. במקום לשאול את שאלת הלמה, שאינה מקדמת לשום מקום, אלא מחלישה אותך ומביאה אותך למקומות נמוכים, אני רוצה שתתחילי לשאול את עצמך את השאלה הבאה. והיא נקראת, אני רוצה ללמוד את התיקון שאני עוברת ואת השיעור שאני עוברת. אני אחזור עוד הפעם. במקום לשאול את שאלת הלמה, אני רוצה שתיכנסי פנימה ותשאלי את השאלות הנכונות, את שאלות המפתח הנכונות. מהו התיקון שאני עוברת? קשה לי במקום מסוים, במקום להתלונן ולקטר. אם יש לי אמונה, אני מבינה שבכל מקום שאני נמצאת, ובכל דרך שאני דורכת בה, יש לי שם שיעור. יש שם למידה כלשהי עבורי, עבור ההתפתחות, הגדילה והצמיחה שלי. מסכימות איתי שהשאלה הזו משנה פתאום את ההסתכלות על מציאות החיים? אני אתן לכם ממש דוגמה שממש ממש טריה. תלמידה שמחפשת עבודה ולא מוצאת אותה בכזו קלות, וכל פעם מתחילה איזשהו מקום עבודה מסוים, בסופו של דבר זה לא מצליח, והיא עוזבת, מתפטרת או מפטרים אותה, והיא מחפשת שוב עבודה ושוב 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 ושוב. הסברתי לה דבר שהוא מדהים. אמרתי לה, תראי, דרך הלא אנחנו מבינות מה כן. כשאני עושה חיפוש של מקום עבודה, או זימון של זוגיות, או כל דבר אחר, אני עושה עם עצמי תהליך של בירור. אני מבוררת מה נכון לי. כדי לדעת מה נכון לי, אני אצטרך קודם לצעוד בדרכים של מה שלא נכון לי. כי רק שם אני אכיר את עצמי, אקבל תשובות על עצמי, ואחדד לעצמי את התשובות ואת ההנחיות הפנימיות. אז מה אני כן רוצה? אז מה כן נכון לי? אז היא עוברת דרך מסלולים של מקומות עבודה, ובכל אחד היא לומדת משהו על עצמה. כל עבודה שלא מסתדרת לה, מחדדת לה לאט לאט מה לא ברצון שלה, ומה כן ברצון שלה. וככה היא תמשיך עד שהיא תבין מה היא רוצה, ועד שהיא תמצא את העבודה הנכונה לה. וכאן שלחתי אותה פשוט לשאול את השאלות האלה, והיא הבינה את התשובות לבד. השאלה הנכונה בנות כדי להבין למה אתן עוברות את מה שאתן עוברות בחיים, זה לשאול את עצמכן, מה השיעור שלי כאן? מה אני צריכה ללמוד כאן על עצמי? האם אני צריכה ללמוד להפסיק לרצות? האם אני צריכה ללמוד לשים גבולות ביני לבין האחרים? האם אני צריכה ללמוד על כוח השתיקה, כמו שלמדנו בשיעור השני שלנו בתוכנית השנייה? יש כל כך הרבה מה ללמוד בהתפתחות שלנו, וזוהי השאלה הנכונה. זוהי שאלה שמקדמת, ולא רק מקדמת, אלא מפנה מקום בכלי, כך
שיהיה בו ויווצר בו חלל להכיל את הניסים. כי אם אני מבינה את מה שאני עוברת, משתחרר הקושי. ומה קורה בנות? יורד הנס. המציאות פשוט משתנה. אז אנחנו מסכמות כאן ששאלת הלמה תופסת את החלל ותופסת את הכלי עד אפס מקום, בדיוק כמו עודף השאלות הזרות, עודף המחשבות הזרות והמחשבות המיותרות שלמדנו בכלי השני. עכשיו אני מוסיפה כאן את השאלה המיותרת הבאה, שגם היא חוסמת את הכלי, והיא שאלת המתי. מתי אני אתחתן? מתי אני אכנס להיריון? מתי אני ארוויח יותר? מתי? בנות, יש לי חידוש מדהים להגיד לכן. אחד, סיכמנו והבנו ביחד שהמתי כמו הלמה תופס את החלל הפנוי. שאלה לא מקדמת. מהי כן שאלה מקדמת, בנות? אני רוצה להגיד לכן שאין זמנים בעולם שלנו. יש זמנים גשמיים בשעון שאנחנו יצרנו, אבל אין זמנים רוחניים. מה זה אומר? מתי דברים יקרו? מתי דברים יזוזו? מתי דברים ישתנו? מתי הנס יגיע? הכל תלוי בך. החיים שלך תלויים בך. האם אתן יודעות איזה זכות בחירה ענקי יש לכן בידיים? זכות הבחירה שלנו מאוד מאוד גדול. ועוד אני אוסיף ואני אומר, הכל תלוי במידת ההתקדמות שלך. אם תשבי עם ידיים שלובות בבית, ותצפי שהדברים יגיעו עד אלייך, הסתברות מאוד מאוד גבוהה שזה לא יקרה. למה? כי אנחנו צריכות לעשות פעולות, השתדלויות, עשייה, כדי להביא את הדברים אלינו. ואני תמיד מנחה את התלמידות, את מה שלמדתי ממורי מייסד השיטה, שאחד מהכלים שמקצרים זמנים ומביאים את הדברים יותר מהר אלינו, זה להתעסק בחסדים, להתעסק בהשפעות, לחפש איך לעשות טוב. יש סביבנו אין סוף אפשרויות לעזור לילדים ולעזור בבתי חולים ולתרום ולתת ולקחת ולשמח. כל כך הרבה הזדמנויות יש סביבנו ואפשרויות להתעסק בטוב. וזה אחד הכלים שאני רוצה לתת לך. ואני אסכם אותו שוב. אין מתי. מתי תופס וחוסם את הכלי. במקום מתי תביני שהכל תלוי בך. תתחילי להתקדם, תעשי פעולות, תהי בעשייה כדי להביא את הדברים אלייך. והדבר השני הוא, אם את רוצה לקצר זמנים ורוצה שדברים יבואו יותר מהר אלייך, תנסי לחפש, להתעסק ולעסוק בעיקר בחסדים. לתת, לתרום. בנות, הדברים האלה פותחים את צינורות השפע של האדם. אז הכלי הבא שלנו, דיברתי עליו כרגע ואני אתן לו אבל מקום משל עצמו, נקרא עשייה, פעולות והשתדלות. אני אחזור שוב, תרשמו במחברת. כלי רביעי, עשייה, פעולות והשתדלות. אז הבנו שאנחנו לא יושבות עם הידיים שלובות וממתינות שדברים יגיעו עד אלינו. אנחנו עושות כל אחת במקום שלה. אישה רווקה תצא לדייטים, גם אם הם מעטים וגם אם היא בוררת אותם בפינצטה. עצם הפעולה מראה על השתדלות. את מראה על השתדלות לעצמך. את בודקת את עצמך גם, האם את כבר מוכנה לקבל את הדבר עד אלייך. בכל תחום שאנחנו רוצות להשיג, יש אין סוף פעולות ועשיות והשתדלויות שאנחנו צריכות לעשות, ולו במעט, כדי לקרב את הדבר אלינו. אז אני שולחת אותך כאן לעשות עבודה עם עצמך. מהו הדבר שאת רוצה להשיג? מה הדבר שהיית רוצה שייכנס עכשיו לחיים שלך? איזשהו נס, איזשהו שפע. ותשאלי את עצמך. תרשמי 2-3 פעולות, השתדלויות קטנות, שאת יכולה לעשות כדי לקדם את הדבר אלייך. מכאן אני אעבור לכלי הבא,
שגם בתוכו יש פעולות והשתדלויות, אז כבר אני נותנת לך כמה תשובות לשאלה הקודמת. הכלי הבא, הכלי החמישי, נקרא דמיון מודרך ותפילה אישית. בואו נסביר. דמיון מודרך, אני מניחה שאת מכירה, אבל אני לא בטוחה כמה את משתמשת בדמיון, בכוח של הדמיון המודרך, ברמה היומיומית בחיים שלך. תדעי שאם היית מנצלת כל יום 5 דקות, לא יותר, רק 5 דקות, לזמן במחשבה, לראות במחשבה, להרגיש בלב, לנשום את הדבר שאת רוצה כאילו עכשיו מונח כאן מולך, המציאות כבר הייתה שונה, והרבה מאוד ניסים כבר היו מתקיימים בתוך הבית שלך, בתוך החיים שלך. מה אני אומרת, בנות? שדמיון מודרך זו בעצם פעולה שאת יכולה להשתמש בה, כדי לקרב את הדבר אלייך. תחשבי מה את רוצה. שבי כל יום 5 דקות, עיניים עצומות, הנייד על שקט, אין הפרעות, אין הסחות. אני רוצה שממש תראי בדמיון שלך את הדבר שאת רוצה. קורה, פועם בתוכך, מתקיים, מתרחש. תתרגשי, תרגישי את הדבר כאן מולך. וזה הכוח של הדמיון המודרך. אנחנו בוראות את המציאות דרך המחשבה. לכן אומר הבעל שם טוב, שכל אדם יבדוק היכן מונחות המחשבות שלו. ואני שואלת אותך, היכן מונחות המחשבות שלך? האם את עסוקה יותר במחשבות מותרות וטובות ואמונה ויצירה וניסים? כי אם כן, את תהיי בתדר הזה, וזה מה שתראי. או שאת עסוקה בלכעוס ולרטון ולהתמרמר ולכאוב, ובלמה ובמתי, אולי בייאוש, אולי בעצבות. אם את שם, זה לא יקדם אותך לשום מקום. אז תעשי בדק בית עם עצמך. איפה מונחות המחשבות שלך? ותני דרור למחשבות הטובות שלך בדמיון מודרך. תיצרי את הנס שאת רוצה בדמיון המודרך. וכאן אני מכניסה את הכלי הבא, שגם קשור להשתדלות ופעולות ועשייה, והוא אחד האהובים עליי, כוח התפילה, בנות. אני חושבת שאם באמת נבין את הכוח העצום שבתפילה, ננצל את הכוח הזה לכל בקשה קטנה כגדולה. בנות, תפילה זה זימון, זה התחברות לנשמה שלכן. על כל דבר שאת רוצה, תפני זמן להתפלל עבורו. ובתפילה שלך, ממש תבקשי לפרטי פרטים את הדבר שאת רוצה. ותמיד תחפשי שיהיו תועלות רוחניות בבקשה שאת מבקשת. דוגמה, אם את מבקשת יותר שפע ויותר ממון ויותר פרנסה, תגידי בתפילה שלך, נכון, אני גם רוצה פרנסה כדי לחיות חיים טובים וקלים ונעימים, ולצאת לחופש או לאן שאת רוצה, אבל באותה נשימה תחפשי תועלת רוחנית, זה מאוד חשוב. תגידי כן, אני גם רוצה פרנסה טובה יותר, כדי שאני אוכל לעשות יותר מעשי חסד. לתרום יותר למי שצריך, לתת יותר למי שזקוק. ואתן יודעות מה קורה במצב כזה? יש ברכה בשפע. השפע צריך להיות כגלגל המתגלגל כל הזמן. לא רק אני מקבלת, אלא כל הזמן לחשוב איך מהשפע שאני מבקשת, אני גם אתן, אני גם אעביר אותו הלאה. אז פה סיימנו את הכלי החמישי שנקרא להשתמש בדמיון מודרך ותפילה כדי לזמן את הנס שלך. ממש תדמייני את הניסים, תתפללי על הניסים, תבקשי אותם לפרטי פרטים, ותמיד אל תשכחי תועלת רוחנית. שבבקשה שלך יהיה גם משהו שיש בו נתינה עבור האחרים. ואנחנו עוברות לכלי האחרון שלנו, גם הוא אהוב עליי מאוד מאוד מאוד. הכלי הזה נקרא, בואי נרשום במחברת, את מוכנה?
הכלי הזה נקרא יצירת מרחב פעולה. אני חוזרת פעם נוספת, יצירת מרחב פעולה. ובואי נסביר. אני תמיד אומרת שיש איזשהו דווח, מרחב, בין המקום שאני מבקשת את הנס ויוצרת חלל פנוי ומפנה את המחשבות הזרות וחושבת טוב ומזמנת בדמיון מודרך ובתפילה ומרחיקה את הלמה והמתי ועוסקת בלהבין את השיעור ואת התיקון. אחרי שעשיתי את כל הפעולות האלה, אני מרפה, אני משחררת. לכי לנוח, תתעסקי בדברים אחרים. את יודעת מה קורה בדווח זמן הזה? זה מדהים. בפרק הזמן הזה, שעשית את כל העשייה שלך ואת כל ההשתדלות, ופה את מרגישים בפנים שזהו, עכשיו אני רוצה להרפות. עכשיו מנוחה קטנה. במקום הזה קורה דבר מופלא. בהפוגה הזאת נוצר מרחב פעולה. למי? להשגחה הרוחנית העליונה. במרחב הזה שיצרת, יצרת מקום. כאילו אמרת, הנה אני עושה, אני הולכת, אני צועדת, אני מביאה, אני משתדלת. עד לפה. עד לנקודה המסוימת שאני מרגישה שזהו, עשיתי את שלי. פה אני מרפה. אני מעבירה לידי ההשגחה. 50% מהדרך את עושה, 50% מהדרך הם עושים. את לא לבד אף פעם. במקום הזה נוצר נס. זה דבר שמאוד מאוד חשוב להבין. בנות, אסור ללחוץ, אסור לדחוק את השעה. לא צריך להתעקש על משהו כל יום, כל היום. צריך לדעת את הגבול. כי אם לוחצים יותר מדי, הדבר לא מגיע. יוצרים מעין דחיסות באנרגיה, מהלחץ, מהסטרס. הדבר לא ייכנס, הנס לא ירד. תרגישי עם עצמך, היי קשובה לליבך. מתי ללכת אחורה, להירגע להרפות, להתעסק בדברים אחרים. והדבר המדהים הוא שבנקודה הזאת נברא הנס. אז אנחנו נסכם עכשיו את הכלים שלמדנו. היום בנות עסקנו בכלים ליצירת ניסים, לזימון ניסים. התחלנו עם הכלי הראשון, למדנו על מהו חלל פנוי. למדנו על הכלי שבתוכנו, שהכלי מכיל את השפע וחייב להיות פנוי כדי להכיל את השפע שאני רוצה שירד לתוכו. בכלי השני למדנו על סדר בעולם המחשבה, שמחשבות מיותרות וזרות תופסות את החלל בכלי, ואין מקום לדבר שייכנס פנימה. ולכן למדנו פה, בכלי הזה, לעשות עבודה, בכתיבה, מעקב בכתיבה, לזהות מחשבות מורידות מיותרות ומחלישות, ולשחרר אותם הרחק מתוכנו החוצה, על ידי זה שנביט בהם, פנים מול פנים, ונראה שאין בהם אמת. הכלי השלישי, שאלת הלמה, שאלת המתי, למדנו שהן תופסות גם כן, חוסמות את האנרגיה שבכלי. במקומן למדנו לשאול את השאלות הנכונות. אני רוצה ללמוד את השיעור שלי. אני רוצה ללמוד את התיקון שאני עוברת. אחר כך עברנו לעשייה ולפעולות ולהשתדלות. משם עברנו לכלי הבא, כוחו של הדמיון המודרך וכוח התפילה. אמרנו שגם הם פעולות לזמן את הניסים. בתפילה, בדמיון מודרך, ממש לפרטי פרטים, לראות את הנס שאת רוצה ליצור. ואחרון חביב, האהוב ביותר, זו הנקודה שבה אני אומרת עד לכאן. עשיתי, השתדלתי. באהבה אני מרפה. באהבה אני משחררת. מעבירה לידי ההשגחה הרוחנית העליונה. וזה המקום שיורד לתוך הכלי, לתוך החלל, הנס שאת מייחלת לו.
אז אם יש לכן שאלות אהובות, אתן מוזמנות לפנות אליי, אתן כבר יודעות. מוזמנות להצטרף לעמוד הרשמי שלנו בפייסבוק, העמוד הרשמי של ניצחתי ואנצח. מוזמנות כמובן לרכוש את הספר משנה החיים ומשנה המציאות, שבאמת בנות עם יד על הלב, אני מתכוונת למה שאני אומרת, חייב להיות אצל כל אישה ואישה. הספר ליקוטי ניצחתי ואנצח, אתן מוזמנות להתקשר אל המדרש שלנו 03-629-5051 ומוזמנות להצטרף אליי בקבוצה הסגורה בפייסבוק מודעות רוחנית עם ניצחתי ואנצח. אני שמחה מאוד שהעברתי לכם היום את השיעור על הניסים. הוא חזק השיעור הזה, תשמעו אותו שוב ושוב, תרשמו עוד אנקדוטות, עוד נקודות, עוד משפטים חזקים שדיברתי ודיברו אליכן. ואני שולחת אתכן לסוף שבוע רגוע ונעים ושקט ושלב, סוף שבוע של ניסים ואמונה. ביי.